איך בוחרים פאנל סולארי לבית או לעסק? אם אתם מתכננים מערכת סולארית, אחד הדברים הראשונים שתפגשו הוא הפאנל הסולארי. אבל כאן בדיוק הרבה אנשים מתבלבלים. יש פאנלים בהספקים שונים, מותגים שונים, מחירים שונים, אחריות שונה, ולא תמיד ברור מה באמת חשוב לבדוק. אז בואו נעשה סדר. הדבר הראשון שצריך לבדוק הוא ההספק של הפאנל. ההספק נמדד בוואט, והוא אומר לנו כמה חשמל הפאנל יכול לייצר בתנאי בדיקה אידיאליים. לדוגמה, פאנל של 450 וואט, 550 וואט או 650 וואט. אבל חשוב להבין, פאנל חזק יותר לא תמיד אומר שהוא הבחירה הכי נכונה. צריך לבדוק כמה מקום יש לכם על הגג, מה המבנה של הגג, כמה פאנלים אפשר להתקין, ומה מתאים לתכנון הכולל של המערכת. לדוגמה, אם יש לכם שטח גג מוגבל, ייתכן שתרצו לבחור פאנלים בעלי הספק גבוה יותר, כדי להפיק יותר חשמל מאותו שטח. אבל אם יש לכם גג גדול, לפעמים אפשר לבחור פתרון אחר, שיהיה משתלם יותר מבחינת עלות מול תפוקה. הדבר השני הוא נצילות הפאנל. נצילות היא בעצם היכולת של הפאנל להפוך את אור השמש לחשמל. ככל שהנצילות גבוהה יותר, הפאנל יודע להפיק יותר חשמל מאותו שטח. זה חשוב במיוחד בגגות קטנים, בגגות עם מגבלות מקום, או בפרויקטים שבהם רוצים להוציא את המקסימום מהשטח הקיים. הדבר השלישי הוא איכות היצרן והמותג. פאנל סולארי הוא לא מוצר שקונים לשנה או שנתיים. מדובר במוצר שאמור לעבוד הרבה שנים על הגג, בחום, בשמש, בגשם, ברוח, ובתנאי מזג אוויר משתנים. לכן חשוב לבדוק מי היצרן, האם מדובר במותג מוכר, האם יש תקנים מתאימים, מה רמת האמינות של הפאנל, והאם יש אחריות ברורה ומסודרת. הדבר הרביעי הוא האחריות. בפאנלים סולאריים יש בדרך כלל שני סוגים של אחריות, אחריות מוצר ואחריות תפוקה. אחריות מוצר מתייחסת לפגמים במוצר עצמו. אחריות תפוקה מתייחסת לכך שהפאנל אמור להמשיך לייצר חשמל ברמה מסוימת גם אחרי הרבה שנים. למה זה חשוב? כי פאנל סולארי מאבד מעט מהתפוקה שלו עם השנים. זה טבעי. אבל פאנל איכותי אמור לשמור על רמת תפוקה טובה לאורך הזמן. לכן לא מספיק לשאול רק כמה עולה הפאנל. צריך לשאול גם מה האחריות, מי עומד מאחוריה, כמה שנים היא תקפה, ומה קורה אם יש תקלה. הדבר החמישי הוא התאמה לגג או לפרויקט. לא כל פאנל מתאים לכל גג. לפני שבוחרים פאנלים, צריך לבדוק את כיוון הגג, זווית הגג, הצללות, שטח פנוי, סוג הקונסטרוקציה, סוג המערכת, והאם מדובר בבית פרטי, עסק, מבנה תעשייתי או פרויקט גדול יותר. לדוגמה, גג שפונה דרומה יכול להתנהג אחרת מגג שמחולק למזרח ומערב. גג עם צל מעצים, קירות, דודים או מבנים סמוכים דורש תכנון אחר מגג פתוח לגמרי. גם סוג הגג משנה. גג רעפים, גג בטון וגג איסקורית לא תמיד יקבלו את אותו פתרון התקנה. לכן חשוב לבחור פאנלים שמתאימים לתכנון המקצועי של כל פרויקט. הדבר השישי הוא התאמה לממיר הסולארי. הפאנלים לא עובדים לבד. הם חלק ממערכת שלמה שכוללת ממיר, כבלים, קונסטרוקציה, הגנות חשמל ולעיתים גם אופטימייזרים או סוללות אגירה. לכן צריך לוודא שהפאנלים מתאימים לממיר בבחינת מתח, זרם, כמות פאנלים בכל סטרינג והמבנה הכללי של המערכת. בחירה לא נכונה יכולה לגרום למערכת לעבוד בצורה פחות יעילה או אפילו ליצור בעיות בתכנון החשמלי. הדבר השביעי הוא תנאי מזג האוויר והטמפרטורה. בישראל יש הרבה שמש, וזה מצוין למערכות סולריות, אבל חשוב לדעת שפאנלים סולריים מושפעים גם מחום. ככל שהטמפרטורה של הפאנל עולה, התפוקה יכולה לרדת מעט. לכן כדאי לבדוק גם את נתוני הביצועים של הפאנל בתנאי חום, ולא להסתכל רק על ההספק הרשום בדף המוצר. הדבר השמיני הוא לא לבחור רק לפי מחיר. זו אחת הטעויות הנפוצות ביותר. אנשים רואים פאנל זול יותר וחושבים שזו העסקה הכי טובה. אבל בפועל צריך לבדוק את כל התמונה. הספק, נצילות, אחריות, יצרן, התאמה למערכת, זמינות, שירות ואמינות לאורך זמן. לפעמים פאנל שנראה זול בהתחלה יכול להיות פחות משתלם בטווח הארוך. ומצד שני, לא תמיד צריך לקנות את הפאנל הכי יקר. צריך לבחור את הפאנל שהכי מתאים לצורך שלכם. אז איך מסכמים את זה? כשבוחרים פאנל סולארי לבית או לעסק, חשוב לבדוק. מה ההספק של הפאנל? מה הנצילות שלו? מי היצרן? איזו אחריות מקבלים? האם הוא מתאים לגג או לפרויקט? האם הוא מתאים לממיר ולמערכת? איך הוא מתמודד עם תנאי חום? והאם המחיר באמת משתלם ביחס לתמורה?
בחירה נכונה של פאנלים סולאריים יכולה להשפיע על התפוקה של המערכת, על האמינות שלה ועל הכדאיות הכלכלית שלה לאורך שנים. בהליוזון תוכלו למצוא פאנלים סולאריים וציוד סולארי ממגוון ספקים, להשוות בין אפשרויות ולבחור בצורה חכמה יותר את הציוד שמתאים לבית, לעסק או לפרויקט הבא שלכם. מחפשים פאנלים סולאריים? היכנסו להליוזון, המרקט פלייס הסולארי של ישראל. הקישור מחכה לכם בתיאור.